معنى كخلطة ده مش بمشولاش ما هو هي رجع على يا زمدينة Charlo with the line for Charlo with the line עמיד, קדימה! אחריך, נו, אחריך! לא להישבר! זה לא פייר, עמיד! אבי, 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 הוא משיג את כולם! זה נר? כן.
אתה צריך להדליק אותו. קליק. אין גפור. אה? תעשה בכאילו. אבל אין גפור. הגלגתי. יפה מאוד. אבא, תשים לי את החלה. את החלה? של השבת? כן. יש לנו קבלת שבת היום? כן. אתה אבא שבת? כן. למה? לתערות. אני איציק. איציק? תנגן קצת על הגיטרה. אני לא רוצה. למה? ככה. אז תשיר. אבל אני לא רוצה. טוב. אז תביא את העוגה. כך. תודה. עכשיו אני מחלק לך חלה. תן גם לאמא קצת. תודה. גם לעשות פוזה, את יכולה לרקוד, כן?